הבימה, מה אפשר לכלול במכירת חמץ? למה לא הכל? תשובה, כי על מכירת חמץ יש קושיות. יש קושיות עקרוניות ויש קושיות מעשיות. קושיות עקרוניות, מחלוקות בין הפוסקים, אם מועילה מכירה, לא מועילה מכירה, מחלוקת גדולה מאוד. עיין בספר הדל, הלכות פסח, קיצור פירוש של קיצור שולחן ערוך. למעשה, מוחים. אבל מי שרוצה להחמיר, אינו מן המתמידים. לכן למעשה, אפשר לכלול במכירת חמץ שלושה דברים. א', דברים יקרים. יש גם קושיות מעשיות. כי אלה שהתירו מכירת חמץ, אמרו, זה חייב להיות מכור. מה זה מכור? חדר סגור, שהמפתח נמצא אצל הגוי, לא יכול להיכנס מתי שהוא רוצה, אבל לא שיש לי פה חבילת ביסקוויטים ופה זה. זה לא נקרא מכירה. במכירה הכוונה שהגוי יכול לבוא ולקחת. ובעבר היו מקרים שגויים לקחו. הייתה בצורת, היה רעב, עשה מכירת חמץ של החיטה, והוא הגויים לקחו את החיטה. אפשר לבוא בטענות. וגם היה סיפור בבני ברק, אני לא זוכר, שמחו לגוי כל מה שיש במחתב, במחסן. היו שם גם אופניים, מכונות כביסה וכו', שמו שם כל החמץ. אמר, אני לוקח את הכל. בא לדין תורה, אמרו בדין תורה, הוא צודק, יכול לקחת הכל. אוי ובוי, בסוף שכנעו את הערבי שכדאי לו לחזור בו. לא יודע באיזה דרך שכנעו, אבל שכנעו אותו. כמו שבמאפיה נותנים, אני נותן לך עצת ידיד, לא יודע. לכן זה קושיות מעשיות. יש מקומות, מכיר, כשהייתי בקיבוץ, כל החמץ בחדר אחד, חדר סגור, מפתח ביד הגוי. יכול לקחת. לכן למעשה, לא רק הקושיות העקרוניות, רק הקושיות המעשיות, אפשר למכור שלושה דברים. א', דברים יקרים מאוד. אדם יש לו בית חרושת לביסקוויטים, אז מה אתה רוצה שיעשה? תושיב את הצוות ויוכלו ביסקוויטים חודש. או, כמו שאמרנו, שעת בצורת, איפה שצריך לשמור. לפעמים גם אדם יש לו משהו יקר מאוד, חמץ, מאוד מאוד יקר. לא זוכר, בקבוק וויסקי שעולה 2,000 שקל. אתם אידיוט, אבל יש דבר. אז יכול להיות דבר מאוד יקר. או, אפשרות שנייה, הוא שכח. הוא שכח חמץ. אמנם גם החמץ שנשכח, יש ביטול חמץ. מחלוקת ראשונים, אז זה ביטול חמץ, יש אומרים שזה הפקרה, דין רגיל, הפקר. יש אומרים שזה להחשיב אותו כאפרא דארעא, חידוש. הוא לא אוכל, הוא שום דבר. אז אם מועיל ביטול, אז למה צריך לבאר את החמץ? אומרת הגמרא, ירד, יקה, יפה, יחזור בו מהביטול. ולכן צריך לבאר. אבל אדם שוכח פה חמץ, שם חמץ. בן אדם,
ואז יש ביטול, בסדר, ימצא את החמץ, עלול לחזור בו. מכירת חמץ, וכל מה שהוא שכח. לכן צריך טוב, אני מוכר את החמץ, שבארון שלי מדף עליון, וכל מה שיש לי בבית. אפשרות שלישית, דבר שהוא ספק חמץ. ריבה זה לא חמץ. מה אתה שם חמץ בריבה? אבל אולי נפל פירור, זה בסדר. דברים כאלה, שהם ספיקות, ומחמירים, אפשר לאכול ברשימה. סיכום. אז מה נעשה עם כל החמץ? או שתגמור אותו עד פסח, יש לך חודש לגמור חמץ, או אריזות סגורות, תיתן לארגוני צדקה, שאוספים חמץ בשביל עניים. רגע, ומה הם עושים איתו? מחלקים לפני פסח או אחרי פסח? אחרי פסח. כוללים במחירה, אבל המחירה. הוא יש לו טונות של אוכל. וזה בשביל עניים, אז זה שעת הדחק. סיכום. הרבה ספק נשכח. כן? איך ל... איך לנקות, אה? זה לא נושא שלנו, אנחנו מדברים על מחירת חמץ. א', זה לא הנושא שלנו, על כל פנים בא ירא ובא ימצא, זה פירורים, זה מחלוקת. האם על פירורים פחות מכזית, אומרים על בא ירא ובא ימצא. ואפשר לסמוך על המקילים. לא במטבח, ולא בחדר אוכל, ולא איפה שאוכלים. כי איפה שאוכלים גם אם פירור נופל, אפילו באלף לא בטל. אבל במקומות אחרים, אין בעיה עם זה. ולכן לא חייבים להזיז את המקרר, לראות משהו מתחת. אבל זה כבר נושא אחר של בדיקת חמץ. יש עוד זמן, הכשרת תנור וקיריים. קיריים של גז, ניקוי הכל, כולל הכפתורים. שתיים, הברת חצי שעה, הברה חצי שעה בחומר אבי, בגלל המחסי, בגלל המבערים. יכול להיות, נפל שם חמץ ויפול בפסח, משהו, ירים, חצי שעה. החצובות, ליבון לחצובות, שזה קצת עבודה, ליבון קל. ליבון חמור זה אדום. זה קשה, צריך ברנר וכו'. ליבון קל זה קש נשרף. טוב, כמובן, אם אני מחזיק, לא, קש נשרף. או ניירדק נשרף. חצובות או ליבון קל, או עטיפה בנייר אלומיניון דק. לא דק מדי, כי הוא יקרה. זה גם חומרה. כי מן הדין, אם יש שם חמץ, הוא נשרף והתקלקל, אבל ככה רמה אומר. אפשר להחליף. טוב, לא כל אחד יש לו נייר כסף. נייר אלומיניום, הכסף יענה את הכל. קיריים חשמליות. כזה עיגול חשמלי. ניקוי. המתנה 24 שעות. הפעלה בחום המרבי שעתיים, עירוי רותחים על השטחים מסביב. כמובן, אחרי ניתוק החשמל. קיריים אינדוקציה, אי אפשר לחמם שעתיים, זה לא פועל. רק אם שמים סיר. אז לשים סיר. לשים סיר ולחמם שעה. עירוי רותחים על המשטחים מסביב. ניתוק החשמל. מחבת חשמלית.
מסובך. תנור. כן. זה לא משנה, כי זה מגע יבש. עדיף. תנור. ניקוי יתב. במיוחד בדלת, בחריצים, וזה וזה. המתנה 24 שעות. חימום מרבי שעתיים. החלפת רשתות ותבניות. אם לא שמים אף פעם אוכל ישירות על הרשתות לאנשים מסודרים, אפשר להכשיר יחד עם התנור. מיקרוגל. ניקוי, כולל הצלחת התחתונה. המתנה 24 שעות. הרתחת מים חצי שעה. זה נגמר, אז נוסיף עוד מים. שימוש בפסח בכלי סגור. מקרטון או מפלסטי, סגור. אם יש פה חור שם בורח, לא נורא. פלטה של שבת, ניקוי, כיסוי, נייר, אלומיניום. לא דק מדי, כי הוא נקרא, לא עבה מדי, כי הוא אוגר חום ועלול לגרום שריפה בבית. וכבר היו שריפות. והבית נשרף. כי שמו נייר עבה מדי על הפלטה של שבת. אז יש אמור אסור, אסור בכלל. לא, אתם לא נגזים. נייר דק, אין בעיה. נשים בדינות שלא יקר. עד כאן שירת ההכשרה. כן? מה? מנגל גז. מנגל גז. כן? צריך לליבון חמור של הרשת, שזה מסובך. קונים רשת. והדלקה בחום המרבי, שעה בשביל הדפנות וכו' וכו'. מנגל גז. יש עוד כלים? זה לא... זה... כאן זה מנגל שישי. הבנת? אם אתה מכסה את החורים, זה לא פועל. זה צריך שיהיה חשוף לשלהבת. אתה לא מבין כלום במנגל. לך ללמוד בישיבה. זה לא עולה. אתה צריך לחצות כל... פירוק הזה, כל פרט, זה בלתי אפשרי. לחסות הכל, אז זה כבר לא מנגל, זה סתם תנור. זה לא, כל החוכמה של המנגל, זה חשוף לאש. אז זה גזעי. זה מראה שאתה, לא יודע מה, אתה גבר. אתה גבר. טוב, אז יש אדם, הוא רוצה להראות גבר, עושה על מנגל, לא יודע מה זה גבר, אבל ככה זה. וכבר הסברנו כמה פעמים, גם האישון, למה נוער מעשן, זה גבר. אז בישיבה תיכונית הוא מעשן, מגיע לישיבה גבוהה, יש פה גברים, הם לא מעשנים, מסכן, אז הוא מפסיק לעשן. אבל מי שבאמת רוצה להראות גבר, אמרתי לכם, פתרון מאוד בזול, כיסם, שמים בפה, מדברים ככה. זה מיד עוד מרשים שאתה גבר. הבנתם? אני מוכר כיסמים בשקל כל כיסם לקופת היו. עד כאן שירת השרת התנור וקירה. המיקרופון נפל.